הלו חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של בוחרים נדל"ן. הפעם אנחנו רוצים לדבר איתכם קצת יותר בהרחבה על נושא שנגענו בו בקונדסון בשטח, אם ראיתם את הסרטונים. אז הנושא הזה במקרה הזה זה הבדלי תרבויות. מה זה אומר, הבדלי תרבויות? קודם כל, כולנו מכירים את הדבר הזה שנקרא החוצפה הישראלית. יש דברים שלצערנו זה יכול להיות דווקא באוכרנו, הנושא הזה של חוצפה ישראלית, כי ההתנהלות מול גורמים אמריקאים, גם אם זה בדברים הכי של הטיסות לשם, וגם זה בהתנהלות מול קבלנים או חברות ניהול או רואי חשבון או עורכי דין שם או חברות הטייטל בעצם, כל הדברים האלה יש להם גישה שונה, יש להם דרך שונה להתנהל, ולפעמים דווקא כשאנחנו נחשוב שזה בסדר להתנהל בצורה מסוימת, הם יכולים פשוט להפסיק את הדיון. אז אנחנו רוצים לתת לכם נקודות שיעזרו לכם בהתנהלות מול גורמי האמריקאים. בואו נתחיל. טוב, חשוב לזכור שהשוק האמריקאי מושתת בעיקר על שכירויות, מעל 50%. ולכן די פשוט, נוח, קל לעשות את המעברים בין דירה לדירה. ולכן זה דברים שאגב שהזכרנו בקונדסון בשטח, שהיה של מקרה ספציפי שבו איימנו על זה שפשוט הדייר לא שילם תקופה מסוימת בזמן את השכירות שלו, אז פשוט אמרנו לו שאם הוא לא ישלם בזמן הפעם, אז אנחנו נוציא אותו החוצה. ופשוט יום אחרי זה שבאנו גילינו שהוא כבר הזמין הובלה כדי לעבור בית, כי הוא לא רוצה לעבור תהליך של אביקשן. חשוב לציין שהיוזמה הזאת באה מהצד שלנו הישראלי עם התפיסה הישראלית ולא מצד אמריקאי. אוקיי, ההתנהלות פה הייתה בעצם שלנו כישראלים, וזה חוסר, נקרא לזה ניסיון עם ההבנה, על זה אנחנו בעצם עושים את הסרטון, של הבדלי תרבויות. נכון. אז אלברט ציין, כיוון שהשוק שם הוא מושתת הרבה על שכירויות, התפיסה, ההבנה היא שונה. הרבה אנשים שואלים אותנו למה הם לא קונים את הבתים. חשיבה שונה. אוקיי, צריך להבין, לפעמים אל תשאלו למה, תבינו שזה המצב. אוקיי? לא כמו לשאול למה בבוקר יש שמש ובלילה יש ירח. זה המצב, ככה אנחנו מקבלים אותו. אז התפיסה האמריקאית היא תפיסה שונה, זו תרבות שונה לגמרי. בוא ניתן שלוש דוגמאות מהשטח שנתקלנו בהם למשל, שממש ממחישים את הנושא של תפיסה שונה לגמרי. קודם כל זה כיף לראות את הסרטון, אלברט יש לו ראש גדול, יש ראש קטן יותר. עכשיו אנחנו ניתן שלוש דוגמאות. ראש קפקזי, אל תשכח. שלוש דוגמאות מאוד מאוד חשובות לנושא הזה. אז אחת, צריך להבין שהאמריקאים ברובם הם ראש קטן. בתפיסה שלהם הם ראש קטן. שאלת שאלה, תקבל תשובה, הם לא ראש גדול. ואני נותן דוגמה. ללכת לבנק למשל, ואתם מגלים שבבנק, ואני אספר את זה מניסיון אישי, שבבנק בעצם העמלות הן מאוד גבוהות. אז נכנסתי לבנק, אני יושב מול הפקידה, ואני אומר לה, שלום, יש לי חשבון בנק אצלכם, אני רואה שהעמלות הן גבוהות. התשובה שלה היא כזאת. נכון. פה זה נעצר. מצחיק, אבל זה אמיתי. אז אני, אוקיי, אז תקשיבי, זה לא נראה לי הגיוני, העמלות הן מאוד מאוד גבוהות. אני רואה שאני נמצא בסוג מסוים של חבילה בתוך הבנק, זה נקרא, והעמלות שם גבוהות. והתשובה היא, נכון. זהו, פה זה נעצר. אני אומר לה, איך אני משנה את זה? התשובה היא, אתה לא יכול לשנות את זה, זאת החבילה שאתה נמצא בה. ופה זה נעצר. אין המשך, אוקיי, תקשיבו. אז אני אומר לה, אני רוצה להבין איך אני יכול להוזיל את העלויות. אז היא אומרת, בחבילה הזאת, אתה צריך שיהיה לך X כסף בעוש, אז יהיה לך עמלות יותר נמוכות. ופה זה שוב נעצר. זה דברים מאוד מתסכלים כישראלי, כי אנחנו רואים את הדברים אחרת לגמרי. ואז באתי ואמרתי לה, תקשיבי, אני רוצה שתעזרי לי, אני מצטער, יש הבדלי תרבויות. באמת, אני בא בקטע של התנצלות, אני לא יודע איך אני מוזיל את העלויות, תעזרי לי איך אני יכול להוזיל את העלויות, מה לעשות. ואז היא אומרת, אם אתה רוצה להוזיל את העלויות, אז אתה צריך לבקש כרטיס אשראי אחר, ולא כרטיס כזה וכרטיס כזה, ואז היא נותנת לי את הפתרונות. שזה יפה. יותר מזה, הם ראש קטן גם, וזה דווקא אני מאוד אוהב את הבירוקרטיה הזאת, אם יש לך מושג שהם שואלים אותך למשל, ואתה לא מבין, אתה תגיד להם, תסביר לי את המילה שאמרת, כי זה יכול לקרות מילה מקצועית שלהם. הם לא ייתנו לכם תשובה שלהם, אלא הם יגידו לך, רגע, ייכנסו למחשב, ולמחשב יש הסבר של המילה. וזה ממש עובד ככה בהרבה מקומות דרך אגב. אז צריך להבין את זה, לפעמים אתה לא מצליח להבין את התפיסה, זו דוגמה אחת עם הבנק.